עיריית תל אביב-יפו באמצעות חברת אחוזות החוף גאה להציג את החניון הרובוטי העירוני הראשון בישראל. עם הגידול הטבעי של העיר, המונה יותר משפחות צעירות עם ילדים, עיריית תל אביב-יפו מחזקת את מערך שירותי הציבור ובהתאם מגדילה את היצע מקומות החנייה. החניון הרובוטי נבנה כחלק מפרויקט בוגרשוב הכולל גם מתחם גני ילדים, מעונות יום ותחנת טיפת חלב. החניון הרובוטי מאפשר ניצול מקסימלי של שטח ומכפיל את מקומות החנייה. כמו בכל חניון בעמדת הכניסה, לוחצים על כפתור ושולפים כרטיס. מולכם על המסך מוצג מספר תא הקליטה אליו מכוונים את הרכב. כל תא ממוספר באופן ברור ובולט. חניתם את הרכב בתא הקליטה, מיד ביציאה מהתא תמצאו עמדה עם מסך בו תשלימו את פעולת הכנסת הרכב. לאחר שסיימתם, ייפתח מחסום זרוע. זהו, אתם משוחררים. בזמן שאתם כבר בדרככם, הרובוט פועל ומחנה את הרכב שלכם. בכל קומה פועלים שני רובוטים שמגבים זה את זה לזמינות וביטחון תפעולי. חזרתם להוציא את הרכב, יורדים ללובי המתנה נעים וממוזג בקומה -1. מכניסים את כרטיס החנייה לעמדת התשלום, לאחר ביצוע התשלום יופעל תהליך השבת הרכב. במסך ההמתנה תוכלו לראות מתי הרכב שלכם מגיע ומאיזה תא תאספו אותו. כשהרכב מוכן הוא פונה לכיוון היציאה, פשוט, יעיל ונעים. מעטפת הניהול והבקרה שלנו פועלת 24/7. החניון מאובטח, מרושת במצלמות ומאויש. אנחנו כאן לעזרתכם. חנייה בטוחה, נוחה ומהירה.